היי חמודות וחמודים, זה כוכב הלכת מאדים. כלומר, ככה הוא נראה, אבל איך הוא נשמע? אולי ככה. זה מה שדמיין גוסטב הולסט, מלחין אנגלי מתחילת המאה ה-20. היצירה הכי מפורסמת שלו נקראת כוכבי הלכת. כל פרק בה מוקדש לפלנטה אחרת, ומנסה ללכוד בצלילים את האווירה שלה. ככה למשל הפרק הראשון שאנחנו שומעים עכשיו ברקע נקרא Mars Bringer of War. אם זה נשמע לכם מוכר בערך, אולי זה בגלל ההשפעה הברורה שלו על ג'ון וויליאמס, שהלחין את המוזיקה לסרטי סטאר וורס. בכל מקרה, מה שבטוח זה שאת המוזיקה הזאת כתב בן אדם בהשראת הכוכבים. אבל אנחנו מחפשים כאן משהו אחר. יכול להיות שלכוכבים עצמם יש מוזיקה שמימית משלהם? מוזיקה ואסטרונומיה נוטות ללכת ביחד. אולי זו גישה רומנטית ליצירה של מוזיקה שזולגת לסקרנות לגבי היקום. זה ההסבר שנתן האסטרופיזיקאי דוקטור בריאן מיי. כן, הבריאן מיי הזה. והוא ממש לא הראשון לחבר בין שני התחומים. מבחינת פיתגורס היה מדובר בשני ביטויים שונים של אמת אחת. הכוכבים הם הדרך שלנו לקלוט אותה דרך העיניים, והמוזיקה דרך האוזניים. ומהי אותה אמת אוניברסלית לפי פיתגורס? מספרים כמובן. פיתגורס גילה שצלילים נעימים, מוזיקליים, הם תוצאה של יחסים מספריים פשוטים. נניח שיש לנו שני מיתרים, שאחד באורך של 2/3 מהשני. בגלל שהיחס ביניהם פשוט, הצלילים שלהם ישתלבו יפה ביחד. אם נוסיף עוד מיתר באורך חצי מהראשון, עדיין יפה. אבל אם ניקח מיתר עם יחס מוזר, כמו 243 חלקי 256, פחות, בקיצור, יחסים מספריים פשוטים הם הסוד לצלילים הרמוניים. אבל מה לגבי כוכבי הלכת? הרי גם את המסלולים שלהם בשמיים אפשר לתאר במספרים, עם יחסים ביניהם. אז איזה מין מוזיקה הם יוצרים? מוזיקה יוונית כמובן. טוב, לאו דווקא כזאת, אבל לחבר'ה ביוון העתיקה היה ברור שהכוכבים מנגנים מוזיקה שמימית, יפה יותר מכל מה שאוזן אנושית אי פעם שמעה. אפלטון למשל האמין שהשמש, הירח וכוכבי הלכת כולם מקיפים את כדור הארץ במעגלים. בתוך כל עיגול יושבת סירנה, שמלווה את הסיבובים בשירה של צליל בודד, תו אחד. מכל 8 נוצרת הרמוניה אחת. על פי האגדה, את המוזיקה הזאת יכלו לשמוע רק האלים, ואולי גם פיתגורס עצמו. טוב, ספוילר, פיתגורס מת בסוף, גם אפלטון. אבל הרעיון של מוזיקת הכוכבים נותר חי ובועט גם 2000 שנה אחר כך בתקופתו של קפלר. יוהנס קפלר, כאן בתמונה מחכה להזמנה מג'ירף, היה אסטרונום גרמני פורץ דרך שהיה נחוש למצוא את המוזיקה האמיתית של הכוכבים. הוא ידע כמובן שמוזיקה היא בסך הכל עניין של תדירות. כדאי שנייה לעצור ולהסביר את זה. כשפיתגורס או בריאן מיי פורטים על מיתר, הוא רוטט בתדירות מסוימת, נניח 440 תנודות בשנייה. הרטט הזה עובר באוויר ומרטיט את אור התוף באוזן שלנו באותו תדר, שהמוח שלנו מפרש כצליל מוזיקלי. עכשיו, ככל שהמיתר יותר ארוך, הוא רוטט בתדירות נמוכה יותר, כלומר יותר לאט, ואנחנו שומעים צליל נמוך יותר. ולהפך, מיתר יותר קצר הוא רוטט בתדירות יותר גבוהה, מהר יותר, ואנחנו שומעים צליל יותר גבוה. אוקיי, בחזרה לקפלר. ב-1619 הוא מפרסם ספר בשם הרמוניסה מונדי, הרמוניית העולם בתרגום חופשי. הספר נכתב בלטינית כמובן, ויש בו מלא נוסחאות מתמטיות, צורות גיאומטריות תלת-מימדיות ותיאוריות מוזיקליות עתיקות. אבל אותנו מעניינת כרגע תגלית אחת מדהימה. החוק השלישי של קפלר אומר שיש יחס קבוע בין המרחק של כוכב לכת מהשמש למהירות ההקפה שלו סביבה. זה לא יחס פשוט, יש פה נוסחה עם כל מיני בריבוע ובשלישית, אבל מה שחשוב זה העיקרון. בואו נדמיין שנייה מיתר דמיוני שעובר בין השמש לנקודה כלשהי על מסלול של כוכב לכת. כל פעם שהכוכב חולף על פני המיתר הוא רוטט תנודה אחת. ככל שהכוכב רחוק יותר מהשמש, לוקח לו יותר זמן להקיף אותה. כלומר, ממש כמו בגיטרה או נבל, גם המיתר הדמיוני שלנו רוטט בתדירות נמוכה יותר ככל שהוא ארוך יותר. אז מה התדירות של כדור הארץ? תנודה אחת בשנה. לצורך השוואה, אפילו המיתר הכי נמוך בקונטרבס רוטט 41 פעמים בשנייה. כלומר, התדר של כדור הארץ הוא כל כך נמוך,
שלא פלא שרק האלים באולימפוס מסוגלים לשמוע אותו. אבל מה אם נכפיל את התדירות הזאת בכמה מיליארדים כדי להביא אותה אל הטווח שמתאים לאוזניים שלנו? זה בדיוק מה שקפלר עשה, והוא מצא שהצליל של כדור הארץ הוא מי. אוקיי, אולי לא הכי מרגש, אבל חכו שנייה. קפלר ידע גם שהמסלולים של הפלנטות מסביב לשמש הם לא עיגולים מושלמים, אלא אליפסות. אז כשכדור הארץ נמצא בנקודה הכי רחוקה מהשמש, התדירות שלו היא מי. אבל בנקודה הקרובה ביותר, המיתר קצר יותר, המהירות הסיבובית גדולה יותר, והתדירות היא פא. זה אומר שלכדור הארץ יש מנגינה פשוטה שהוא מנגן בלופ כל שנה, מי פא. מה לגבי שאר כוכבי הלכת? כוכב שבתאי הרבה יותר רחוק מהשמש, אז אפשר כבר לשער שהצליל שלו נמוך יותר. ובאמת קפלר חישב ומצא שהוא מנגן מי נמוך בנקודה הרחוקה, ועולה עד לסול בנקודה הקרובה. כוכב חמה הכי קרוב לשמש, והמסלול שלו מאוד אליפטי. זה אומר שבנקודה הכי רחוקה מהשמש הוא מנגן סי במול גבוה גבוה, ובנקודה הכי קרובה הוא עולה ביותר מאוקטבה עד לרה במול. קפלר חישב ומצא גם את המנגינות של צדק, של נוגה, וכמובן של מאדים. ועכשיו, אם נחבר את כולם ביחד, נוכל סוף סוף לשמוע את הסימפוניה השמימית של הכוכבים. מדהים, לא? חבל רק שזה קצת חרטה. בשנה שעברה קפצו לי הרבה פרסומות למוצר מדהים, מכשיר שמאפשר לנו לשמוע את המוזיקה הסודית של צמחים. וואו, צלילים קסומים של אמא האדמה, מה רבו מעשיך שנייה אחת. איך זה בדיוק עובד? אז באתר מסבירים שהאלקטרודות מודדות מוליכות חשמלית בצמח, ואז במקום להציג את הוולטים על מסך, המכשיר מתרגם את המספרים האלה למוזיקה. אוקיי, אבל מה הכוונה מתרגם? המפתחים של המכשיר הזה תכנתו לתוכו רשימה של חוקים שממפים מספרים לצלילים. אולי למשל, ככל שהמספרים גבוהים יותר, הצליל חזק יותר. או אולי בכל פעם שיש רצף של מספרים אי-זוגיים, הסאונד משתנה לצליל של קסילופון, נניח. אוקיי, מגניב. אז עכשיו כשהבנתי את העיקרון, החלטתי שאני גם רוצה לפתח משהו דומה. אפליקציה שתאפשר לנו לגלות את המוזיקה הסודית והמסתורית של פיצה. איך זה עובד? שמח ששאלתם. לכל פיצה יש תדר בסיס שנקבע על ידי העובי של הבצק. לבצק עבה יותר יש צליל נמוך יותר. העוצמה של הצליל נקבעת מהטמפרטורה. לפיצה חמה יש כמובן צליל חזק, וככל שהיא מתקררת, הצליל נחלש. מעבר לתדר הבסיס, האלים בראו את הפיצה שלנו עם 8 משולשים, שמתאימים בדיוק ל8 הצלילים שבאוקטבה. כמובן שזיתים משנים את הצליל לגיטרה חשמלית, פטריות לחצוצרה, אננס לחליל, ובצל מכניס את הסאונד לדיסטורשן. בדקתי על כמה פיצות. מדהים. מה אני אגיד לכם? אולי בשלב הזה אתם מאמינים שהמוזיקה נובעת פחות מהפיצות עצמן ויותר מהחוקים המפגרים שהמצאתי מסביבם. אז העיקרון לא כל כך שונה גם במכשיר של הצמחים. עם מערכת חוקים אחרת אפשר היה להגיע למוזיקה אחרת לגמרי מאותם צמחים ממש. ומה לגבי קפלר? גם מוזיקת הכוכבים שלו נובעת מהחלטות שרירותיות שהוא קיבל. מי אמר למשל שהצליל של כל פלנטה היא המהירות שלה מסביב לשמש? אולי צריך למדוד דווקא את המהירות שלה מסביב לעצמה, או בכלל את הקרינה האלקטרומגנטית שלה. ואחרי שהחלטנו איך לקבוע את גובה הצליל, לפי מה מחליטים על הווליום שלו, או אם הוא נשמע כמו כינור או כמו חצוצרה נניח, כל ההחלטות האלה יכולות לגרום לאותם כוכבי לכת עצמם להישמע ככה. או ככה. או בעצם באין סוף דרכים אחרות. אז רגע, אם הכל כל כך שרירותי ומלאכותי, למה שמישהו בכלל יטרח לחבר בין נתונים לצלילים? כאילו, חוץ מכדי לנקור לנו שטויות כאלה.
נכון, גרפים? נו, גרפים, כמו זה שפה, שמראה את הטמפרטורה העולמית הממוצעת לאורך השנים. אף אחד לא מסתכל עליו ואומר, מה פתאום, זה סתם ציור של קו צבעוני, זה בכלל לא חם. אנחנו הרי יודעים לתרגם את המידע הוויזואלי הזה. המיפוי ברור לנו. ככל שהקו הולך ימינה יותר, הזמן זז קדימה, וככל שהוא גבוה יותר, הטמפרטורה גבוהה יותר. אבל מה אם היינו רוצים להציג את אותו המידע בצלילים? זה אפשרי כל עוד המיפוי ברור למאזין. אפשר להחליט למשל לייצג את הטמפרטורה בעזרת גובה של צליל, ואת ציר הזמן לייצג בעזרת זמן. זה מה שאנחנו שומעים ברקע. יצירה לצ'לו שבה כל תו מייצג את הטמפרטורה הממוצעת של שנה אחת. ככל שהשנה הייתה חמה יותר, התו גבוה יותר. זאת דוגמה למה שנקרא Data Sonification, הצגת נתונים בעזרת צלילים. עכשיו, תכלס, עם כמה שזה מגניב, הסוניפיקציות האלה לא הולכות להחליף את הגרפים הרגילים. לרובנו קל יותר להביא נתונים בעיניים. אז למה שמישהו ירצה בכל זאת לקבל דאטה ישר לאוזניים? קודם כל זו דרך מעולה להנגיש מידע לעיוורים ולקויי ראייה. אבל מעבר לזה, למידע שנקלט בצלילים יש יתרון מעניין. הוא מגיע אלינו יותר מהר ללב. נגיד, מהגרף הוויזואלי אנחנו מבינים שהטמפרטורות עולות, אבל זה נשאר קצת שכלתני, תיאורטי. כששומעים את זה באוזן אפשר ממש להרגיש את הסכנה המתקרבת שמאיימת על כדור הארץ. אז בואו נשכח מהכדור ונחזור על הכוכבים. כשהולסט, המוזיקאי, הביט בהם, הוא ראה את המיתולוגיה והאלים, סיפורים של מלחמה ואהבה, מסתורין ושלווה, ואלו הסיפורים שהוא בחר להלחין. אבל אפשר להגיד שגם קפלר, האסטרונום, גם הוא הלחין את הסיפור שהוא מצא בשמיים. הוא פשוט ראה סיפור אחר, מתמטי יותר, על גופים ענקיים שטסים במסלולים משוכללים מסביב לשמש. הרי כשחושבים על זה, מיפוי של דאטה לצלילים זה לא רק כלי להנגשת מידע, זו גם טכניקה של הלחנה. זו דרך לחבר יצירה משותפת לאדם ולטבע. היקום מספק את הנתונים, ואנחנו מחליטים איך לתרגם אותם למוזיקה. אז אולי בכל זאת יש טעם בחיפוש אחר מוזיקת הכוכבים. בחיבור הזה בין מדע לאומנות שמרתק את האנושות כבר 2500 שנה. אולי אנחנו פשוט צריכים לאמץ גישה צנועה יותר. במקום לחפש את המוזיקה האחת, האמיתית, האבסולוטית של היקום, אפשר לשאול איזו מוזיקה אנחנו יכולים ליצור ביחד עם הכוכבים, או עם הצמחים, או אפילו עם פיצה.